שגורמים לאדם הרבה נזק, הרבה הרבה נזק, הרבה הרבה בעיות, הרבה צרות בחיים שלו. זה משהו שהוא חושב שיוסיף לו, והוא לא מבין שזה רק מוריד לו, מפחית לו, מזיק לו, מציק לו, מפחיד אותו, הופך אותו לחרדתי, הופך אותו לחולה נפש, וכן על זה הדרך. לזה קוראים סקרנות. והסקרנות הורגת. אתם יודעים, מספרים שפעם מישהו הסתקרן, והוא אמרו שזה חפץ חשוד, אז הוא היה מאוד סקרן לדעת מה יש בפנים. וכשהוא פתח, הוא כבר לא יכול לראות מה יש בפנים. זה התפוצץ לו בפנים. מה אתה נוגע? מה אתה נוגע? אנשים סקרנים, פותחים חלונות, מי זה, מה זה, מה קרה, מי מת, מי קם, מי נפל, של מה? אדם צריך להרגיל את עצמו, רבותיו, לא להיות סקרן. אפילו יהיה משהו מאוד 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 מושך, ואני לא רוצה. והיום, רבותיי, זה הרמות הכי גבוהות שהיה לזה אי פעם בעולם, סקרנות. חדשות, כל הזמן להיות מעודכן, אונליין. בתוך הטלפון, כל שנייה, מה קרה? מי מת, כל היום אנשים... עבירים דפים, שכאלה כבר עושים ככה. תגיד לי, מה נהיה? מה נהיה? אתה משוגע. והיית משוגע ממראה עיניך, זה אחד מהכללות. ואני אומר לכם, זה מטורף. ואנשים כל היום צמודים לרדיו, צמודים לטלוויזיה, צמודים לשטויות, צמודים לבלבולים. זה פשוט לא יאמן. זה פשוט לא יאמן, רבותיי. אני אומר לכם, כאילו אדם מזמין לעצמו מחלות. ותדעו לכם שהרופאים אומרים שמחלות הנפש נגרמות משמיעה של כל מיני ידיעות שמעציבות ומדחדכות את הנפש. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, אנשים חרדים בבני ברק, מלא מהם, אין להם מושג כאילו מהמלחמה, מה קורה, מה הולך. הם לא יודעים. הם לא יודעים. אני אומר לכם, השבוע, כאילו, אתה כבר זהו, מאחורה, בסדר, היה זקות, נגמר, ברוך השם שקט. שמשים את זה, שימשיך השקט הזה. שאצלהם יהיה רעש אצל הסונים שלנו. שימשיך הרעש כל הזמן. אבל אצלנו שיהיה שקט. אז מה? הייתי השבוע מסכן עם הבן שלי במוצאי שבת באיזה מקום, מישהו בא, מהרב, אמא שלי התקשרה ואמרה ש-11 המחבלים אמרו שיהיה טילים וכל הלילה יהיה פצצות. כאילו אני לא יודע את זה ואני לא רוצה לדעת את זה. הבן שלי שמע את זה, אבא, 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 יהיה טילים. תרגע, ילד בן 10, תרגע, אין כלום, לא היה ולא יהיה, לך לישון. והיום אחד באו אמרו, תשמע, לילה זה, ורסקים. עזוב כבר, נו, אתם לא מבינים שהאנשים האלה רוצים להפיל פה מורה, והם מצליחים כי אנחנו שומעים אותם. אני שואל אתכם שאלה, אם הם טומטמים להידברו ואני לא שומע אותם, הם הפסידו את כל האפקט. אם יש אנשים שרוצים להראות משהו ואין להם, אין להם רייטינג, אז כל הדיבור שלהם לא שווה גרוש. למה אני אמור להיות שק חבטות? למה? כל הזמן להיות מעודכן בשביל מה? מה זה נותן? ההוא מת, ההוא קפץ, בעולם, כל הצרות שיש בו, מה אתה כבר יכול לראות בחדשות, תגיד לי? רק צרות. מה, יש דברים טובים? בואו לקחת כסף, בואו לקחת... אין, לא שמעתי, בחיים שלי. רק בעיות. למה הסקרנות הזאת, רבותיי, טובה? רעה ונוראה. וזה הקטע שגורם לאדם לשמוע גם לשון הרע. תדעו לכם, סקרנות מביאה אדם לעבירות נוראות. לשון הרע. מה היה? מי זה? מה אומר? ככה, זהו? מה הקטע? לא יודע, לא שומע, לא רוצה לדעת, לא מעוניין, אח שלי, שמיעה לא נכונה, אתה יכול להיכנס לגיני גיהנם. תדעו לכם, אין עבירה יותר נורא מלשון הרע. ומאיפה נובע לשון הרע לבוא לשמוע? מהקטע הזה של הסקרנות. איפה האדם נופל בעבירות של, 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 של זנות? ואתה תדעו אחרי לכם ואחרי עיניכם. איך שיצאת לחלון, לבדוק, להסתכל, העניין שלו כמו וישירים? מה שלי? תספר לבאות. תדעו לכם רבותיי שסקרנות מביאה צרות. צרות צרורות על האדם. והאדם הזה רבותיי לא מבין כמה הוא סובל בשביל שטות, סקרנות. יופי, נו ראית, נו שמעת, נו מה נהיה לך, נהיית שמח? זה מילא אותך. יופי, סיפקת את יצר הסקרנות שלך, חזק וברוך. תאמין לי. שאם הקדוש ברוך הוא שרוצה שאתה תדע את זה, זה יגיע לך עד לאוזניים. למה אתה צריך ללכת ולדחוף את הראש שלך במקום שאתה לא צריך לעשות את זה? למה? רבותיי, אתם לא מבינים כמה אנשים מזיקים לעצמם, כמה ילדים מסכנים יש בעולם הזה היום, רבותיי, הם יודעים מלא דברים שהם לא צריכים לדעת.
אנשים היום במגמה מטופשת, שילד אמור לדעת הכל. ילד לא אמור לדעת הכל. מה זה ילד אמור לדעת הכל? מה זה הקשקוש הזה? הוא לא צריך לדעת הכל, יש דברים שמזיקים לו, ידיעות שמזיקות לו. יבוא אליי אדם היום, יגיד לי, אפילו בתוך התורה, בתוך התורה רוצה לדעת הכל, אני אגיד לו, לא. יש נושאים שאסור לך ללמוד אותם. יש נושאים שהם כבדים לך על המוח שלך. אתה לא יכול ללמוד את זה, זה לא בשבילך. אתה עדיין לא בנוי לזה, אתה עדיין לא מוכשר לזה. זה כמו שתיקח ילד קטן, ותגיד שמה, ילד צריך לאכול הכל. תינוק יוולד, תגיד מה, ניתן לו דייסה, בוא נדחוף לו סטייק. אתה תחנוק אותו, אין לו שיניים, אין לו מערכת עיכול שמתאימה לזה, אתה יודע מה, אפילו תטחון את זה, וזה ירד לו לבטן, זה יהרוג אותו. מה, אני לא מבין, מה זה ילד צריך לדעת הכל? בדיוק כמו במערכת העיכול, בדיוק כמו במוח. לא יעזור לאף אחד שום דבר. טיפשות של דורות אחרונים, חינוך מיני. אתם מבינים? ללמד ילדים את כל הזוהמה של העולם. מה הוא יעשה שהוא יהיה גדול? כאילו סבתא שלך לא הביאה ילדים, וסבתא שסבתא שלך גידלה אפרוחים בבית. תגיד, מה בלבולי מוח האלה? שטויות, אנשים נבערים מדעת, אנשים... אני לא יודע איך לבטא את זה, פשוט איכס. בושה. בושה וכלימה. ילדים מבינים, שומעים דברים כאלה בגיל קטן, מה הם נהיים הילדים האלה? אתם זוכרים אותו שבוע שמישהו הביא לי פה כתבה? והאבא כל כך הזדעזע שהוא שמע שהבן שלו טבוע כל כך עמוק בתוך האינטרנט, בסרטים פורנוגרפיים, ילד בן 7. איך הבן שלי עושה את זה? ילד בן 7, רבותיי, כולו שטוף בזימה, הוא עוד לא יצא מהביצה. בן 7, אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? בן 7, הוא בעולם הישיבות עד גיל 20 לא יודע כלום. הוא הולך להתחתן, מתחילים ללמד אותו א' ב'. אתם מבינים, הראש לא נקי. זה הולך ללמוד אלגברה, לא גמרה. אלגברה הוא לא יכול ללמוד, המוח שלו שטוף ב-700 נשים. ועוד המורה בכיתה בכלל סוררת ומורה. אתם מבינים איך היא נראית כולה ערומה ומלמדת אותו על חווה אימנו שהייתה בלי בגדים. אתם מבינים את הדרובים האלה? אתם מבינים על איזה עולם אני מדבר? ילד כזה יכול ללמוד, המוח שלו מונח בכלל באיזה מקום. הוא כל הזמן, וזה סיר רתיחת הדמים, מגיל 13, בן אדם נהיה מטורף. למה אתה צריך לפתוח לו את זה? בשביל מה את פתחת לו את כל המוח? אם הוא לא יודע, טוב לו, שקט יש לו במוח. ילד ששומר על העיניים? רבותיי, זה ילד הכי מאושר על האדמות. אין לו גירויים, אין לו יצרים, אין לו צרות, אין לו בלבולים, אתם לא מבינים. אנשים חושבים שהוא נהנה, הוא סובל. אוי, אם יכלתי לפתוח את הנושא הזה. אם יכלתי לפתוח את הנושא הזה באמת בפני גברים ללא צנזורה, תאמינו לי שהייתי עושה את זה בצורה הכי מטורפת שיכולה להיות ונותן לאנשים בתוך המוח שלהם. הצרה היא שזה מדי כבד. והמבין יבין. אחים יקרים, אתם לא מבינים כמה ילדים סובלים. אני מדבר עם צעירים. אל תספרו לי, אני כבר 30 שנה בתוך זה. ויותר מ-30 שנה, גם לפני שהתחלתי לעסוק עם נוער בתשובה, הייתי עוסק עם נערים והייתי מדבר עם חברים. הם סובלים. הם סובלים. אלה שמשחיתים זרעם על הארץ, הם סובלים. הם מסכנים, הם מומללים, הם מתוסכלים, הם מבולבלים. הם סובלים! מי עשה להם את זה? אותם חכמולוגים שרצו להביא בפניהם את גילוי העולם. מה? מה אתה רוצה לגלות לו? למה לפני הזמן? למה? יש ילדים, אסור לך להרים משקולות בגיל הזה. אתה לא תקווה, זה יפגע לך בגדילה. את זה אנשים כן מבינים. אז אם ילד ינסה להרים משקולות, יצעקו עליו. ולמה אתה נותן לנו להרים משקלים במוח שלו שהוא לא צריך לדעת, בנפש שלו שהוא צריך לגעת? למה? טיפשות. אין שכל. אבל אנחנו לא מבינים כמה עולמו של הקדוש ברוך הוא מסודר. מי שנתן תורה, הוא נתן לא תורה, סתם תורה בשביל ללמוד. אנשים בולבלים, תורה מלשון הוראה. הוא נתן לך ספר הוראות יצרן. איך תחיה הכי נכון בעולם? ורבותיי, אותם ילדים גידולי קודש, שאין להם דעות, אין להם שטויות, אין להם סרטים בראש, אין להם גיבולי מוח, אין להם נשים כבר מגיל קטן, הם לא יודעים מה זה בכלל, הם לא יודעים מה רוצים מהם. המוח שלהם טהור וקדוש בגיל קטן יושב ועוסק בתורה. אתה רואה את המוח שלהם חד, אתה לומד איתו, אתה משתגע, הוא עושה לך פורפרה. איך הגיעו מתימן? אתם יודעים באיזה קדושה הגיעו משם? בגיל 14. אני אמרתי לכם, אני אחזור עוד פעם. הרב מרדכי שרעבי עליו השלום.
סיפר שבבר מצווה שלו, איזה בר מצווה עשו לו? מה, לקחו אותו ל- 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 לחצר המלכה, והביאו לו את המלך, והביאו את, ה- את, ה- את הסריסים שלפני המלך. לא גן טרופ, הגן הטרופי, ולא הגן הקסום, ולא הפירת האדום. אני יודע איזה שמות יש לך לעולמות, שמש אדומה, ירח ירוקה, אני יודע מה מלפפון חמוץ, אני לא יודע איזה שמות, החציל הבוער, פלפולי מוח. רבותיי, לא עשו את הקשקושים האלה. עשו לו, תשמעו מה זה ילד בן 13, הרב שרעבי, ילד בן 13, בבר מצווה שלו, עשו לו מבחן על כל הגמרא. מסכת חולין, ועל הכל, הוא עמד ואמר את הכל בעל פה, בכל הלכות שחיטה, יורה דעה, עם כל הפוסקים ראשונים והאחרונים, בגיל 13 זה הדרשה של הבר מצווה שלו, ואחרי זה, הוא העמיד סכין, מי שלא יודע מה זה להעמיד סכין, סכין, צריך לבדוק אותו, הגמרא אומרת, התופרה, על הציפורניים, והביסרה, שכאלה שיודעים לבדוק סכין על הלשון, אתם יודעים מה זה? אם אתה תעשה את זה, אתה חושב לך שתיים אל חשון של נחש, הם יודעים להעביר אותו. חגירה קטנה. חגירה קטנה בסכין, מעביר את האצבע, את הציפורן, חגירה קטנה, נקודה, פוסלת את הסכין, ומי שוחט בזה נבלה. אני יכול לתת פה לאנשים, אני אבדוק וכולם אגיד לי חלקה, חלקה? אני מעביר את הציפורן ואני אומר לך 17 פגימות. איך 17? אפילו אחד אין. אתה לא יודע לבדוק. מרן כותב שזה תלוי בתארת הלב. הרגשה של, של, של הפגימות זה פגימות דקות מן הדקות. הוא העמיד סכין, זאת אומרת להעמיד סכין זה לקחת את הסכין, להשחיז אותה, ולבדוק, לתת לרבנים, כולם אומרים, גלט. והוא לקח בתור ילד בן 13 אחרי הדרשה, הוא בעצמו שחט, וכולם אכלו ממה שהוא שחט. שמעתם מה זה בר מצווה? ילד בן 13 יודע כל הלכות שחיטה, מה שהיום אנשים הלוואי בגיל 30 ידעו. זה הרב שרעבי. גדולי עולם הגיעו מתימן הריות. היה להם במוח שלהם נשים? ראיתם איך נשים בתימן היו הולכות? איזה כיסויים, איזה צניעות. אנשים באים מתלוננים למה יש כל מיני בגידות וכל מיני. מה חשבתם שיהיה? הולכים בלי בגדים, אז מה יקרה? גברים ונשים עובדים יחד, צוחקים, צחוק וקלות ראש מרגילים לערבה. לא ירבה שיחה עם האישה באשתו, אמרו קל וחומר משת חברו. אישה באה לאיש, מתחנחנת לפניו, צוחקת איתו, אני אעשה לך קפה, נשמה. נשמה? שלא יקחו לך אותה. איזה נשמה? את מטורפת? את נשואה, את אומרת לו, נשמה? בואי נה, איזה חתיך אתה היום? הוא אומר לה, בואי נה, את נראית טוב. תגידו לי, אתם מבינים על מה אני מדבר? מה, יש גברים בסיפורים האלה, יש פוטרופוס להריות? מה? עזוב תורה, עזוב אותי, בלי תורה, לא קשור תורה. בואו נדבר עניינית. בני אדם, עזוב תורה. זה נראה לכם הגיוני שאנשים כאלה יוכלו להמשיך להתקיים בבית שלהם? מה? בוודאי שבבית הרגשות כבר קצת יותר קהים, כי כבר גמרנו את הריגושים, ואנשים לא יודעים לשמור על הריגושים כי אין להם מספיק חיי תורה. ומי שלא שומר תארת משפחה בכלל שישכח מריגושים. כי אמר רבי מאיר, למה אמרה לי דעת, תן נידה לתורה, תן נידה לשיבה, כדי שתהיה חביבה על בעלה כשאת כניסתה לחופה, כי רגיל בה וקץ בה, קץ בה, נמאס לו. בטח שהוא ינך לעבודה ובא לו איזה אחת אחרת, ופתאום, שתבח שמו לעד, מצא את ההבדלים. איפה היא ואיפה היא. וואלה, לקחתי שימפנזה, תראה איזה יופי. והיא באה לעבודה, אלא תראה את בעלי, נראה כמו דוב הקוטב. מלא שערות, תראה איזה חתיך, תראה שאף שלו באף ברוח, הכל זז, תראה איזה מותק, תראה איזה יפה הוא מדבר. כן, גם ערבי מדבר מאוד יפה. וואלה, כפר עליך, אני אקנה לך, אני אקח אותך, בטח הוא ייקח אותך לגיהנום, הוא ייקח אותך. נשים, דעתן קלה, היא מתלהבת מדיבור קטן, בשנייה, טק, טק, ככה, אתה לוקח אישה, בשנייה, אישה, המוח שלה זה... היא מתלהבת, דיבור אליה יפה, קנו אותה. ערבים, רבותיי, זה אלופי עולם. הם יודעים תוך שנייה, הוא יהיה הכי אכזרי, הכי אכזרי, חיה, הוא פתאום קולט שאתה מעליו, היי, ליש, עם בחשים, איך נהיית פתאום כזה מסכן? לפני שנייה היית גורילה. זה ערבי. לא עזור לאף אחד. אני הייתי צריך לשבת במשרד שלי, רבותיי, לכם מושג לצערי.
ולבושתי ולבושתנו. כמה פעמים הייתי אמור לשבת עם בנות ולריב איתן שיעזבו את החברים שלהם הערבים. ואחד אני מתווכח איתה, שלא תלך לגור איתו בכפר, והיא לא מאמינה לי. היא אומר לו, הוא ישבור לך את השיניים, אני אראה לך סרטונים. אמרת לי, עזוב, זה קונספירציה. אתה יודע איך הוא אוהב אותי? אמרת, בטח אני יודע איך הוא אוהב אותך, הוא אוהב אותך מתוגנת. אני יודע איך הוא אוהב אותך, מתוגנת, ממולט עם אורז, עם צנוברים. מטורפת! רבותיי, מסכנות! כי כך מציגים את זה בתקשורת! הם בסדר, הם מצוינים! בטח מצוינים, סלה לודח שלי. תראה כמה הם מצוינים. עשה סיבוב ברמלה, סלה אקו, סלה יפו. עשה סיבוב, תראה את החברים שלנו. סיפר לי הבן שלי, השם ישמור אותו, רבי שמואל, שאותו אחד שנרצח בלינץ', השם יקום דמו, אינשאללה, מכל הצוררים האלה. הוא סיפר שסיפרו, אח שלו כמדומני סיפר שהוא היה החבר הכי טוב של הערבים, וכולם היו עובדים איתו, אז הוא אמר, לי לא יעשו כלום. והוא חי באשליות לצערנו. הם לא מכירים אותך, תהיה החבר הכי טוב, איך שאתה מסתובב, הסכין נכנסת לגב. אין בהם אמונה. אין בהם אמונה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותי, אנחנו מבולבלים, אנחנו יש לנו שמוח שטוף, מהסקרנות שלנו אנחנו נהרסים. רבותי, פרשת סוטה, שמופיעה בפרשת שבוע זו, איש איש כי תסתה אשתו ומעלה בו מעל. חזל אומרים כי תסתה, צריך לכתוב עם סמך, לא עם שין. בתורה כתוב כי תסתה עם שין. מראה, מסכת סוטה אומרת, למה כתוב כי תסתה? כי תשתה, תשתה, שוטה, דמה, בולה. למה? אומרת הגמרא, אין אדם חוטא אלא אם כן נכנסה ברוח שטות. האישה הזו נכנסה ברוח שטות, ואין אדם, כל חוטא שאתה רואה נכנסה ברוח שטות. ואני הקטן עומד ושואל, מאיזה מזגן נכנסה הרוח הזאת? מאיזה וינטלטור? רוח שטות, מאיפה באה הרוח הזאת? הרוח שטות באה מהסקרנות. מעניין מה יש שם? אישה מתחילה להיות יצאנית. מעניין פה, העיניים, האוזניים. להסתכל, זה נכנס דרך העיניים, דרך האוזניים. ההיא אמרה וההיא אמרה. היא מסתכלת. כאן מתחילים להיכנס כל השטויות לתוך המוח. עין רואה, לב חומד, כלי מעשה גומרים. עין וליבה, תרי סרסורי דעבירה, נין, הוא אומרים חזל. העין והלב, שתי סרסורים שמסרסרים לאדם את העבירה. אם לא תיתן להם לראות ולא תהיה סקרן, אם לא נסתכל החוצה ונשתדל לראות מה יש לנו, מה קיבלנו, נגיד תודה, לא נפזול החוצה, רבותיי, נחיה חיים תקינים ומאושרים. כל הצרות מתחילות מההסתכלות לחוץ. רבותיי, היה אדם אחד שהיה נוסע, הולך כל יום ברגל לקניות. אתם יודעים כמה זה קשה ללכת ברגל לקניות? זה גם המרחק הליכה. וגם לסחוב את השקיות. אז הוא הולך עם שקיות מסכן בשתי ידיים, והידיים שלו נקרעות, וכל איזה 10 מטר הוא עוצר. ועוד פעם אומרים, ועוד 10 מטר. מסכנת שמגיע הביתה פורחת נשמתו. איזה סיוט. יום אחד השתבח שמו לעד, הוא החליט, הוא קונה אופניים. השתבח שמו לעד, והאופנים וחיות הקודש. הוא קונה אופניים. הלך קנה אופניים. לא חשמליות. אופניים, פדלים. מסובב, סובב, סובב, מבסוט מהחיים שלו. כוסה קניות, יש לו מאחורה איזה סלסלה. יש לו על הכידון לשים שקיות. פתאום שקית אחת ברחת ימינה, ברחת שמאלה. אבל וואלה, יותר כיף. הגיע הביתה. אבל אחרי כמה זמן גם זה מתחיל להצבן אותו. והוא כבר אומר, ריבונו של העולם, תעזור לי, אני יוציא רישיון. אני לא ברישיון אחד, רישיון. הלך, הוציא רישיון, עשת שיעורים. 100 שיעורים, 200 שיעורים, 18 טסטים כמניין חי, עד שהוא נהיה מת. עד תשאל. הטסטר אומר, שמע, אתה נפל נהיגה. זה כפרת עמונות. פתאום הוא עבר טסט, וואו, ותהום כל העיר. עברתי טסט, אחי, עברתי טסט, אחי, חזק וברוך. מה עכשיו? צריך לקנות אוטו. וכסף מנהלן. משדה עפרון. תמכור איזה שדה, אח שלי, מה תקנה? אז הוא מחפש איזה טרנטה, והוא קנה טרנטה. אבל אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. מי שאף פעם לא היה לו אוטו בחיים,
והיה לו לפני זה היה הולך ברגל, ואחרי זה הוא נסע באופניים, שגם האופניים עושים אי-או-או, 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 יש פיל בגלגל. כל האופניים זז. אתם יודעים מה זה שפיל? זוכרים שהם מכוונים פעם שפיצים? היום כבר יש לך אופניים עם גלגל, איך זה נקרא? איך זה נקרא הגלגלים האלה? יש לזה שם. גלגל, לא, איך קוראים למכוניות שיש להם גלגלים מיוחדים, אה? מגנזיום, היום באופניים גם יש מגנזיום, אין? פעם שהיינו ילדים היום מכוונים שפיצים. היום מכוונים את השפיצים שיהיו לך שפיל בגלגל. היום אנשים יודעים מה זה, שפיצים? יש להם שפיצים במוח, איזה שפיצים? אז היה, אז כל הגלגל שלו זז ככה, הפדלים סכנים, אחד עריך, אחד קצר, אחד בינוני, כמו בתיקוני הזוהר. אל תשאל, גלגלים שחוקים, השם ירחם, לוחץ ברקס, בגשם זה לא עוצר, זה ממשיך להסתובב. השם יעזור, אתה הגעת הביתה בשלום, צריך לעשות צדקה לילוי רבי שמיר בעל הנס, שפעם בא לשים צדקה לילוי שמתך גם. אל תשאל, בקיצור רבותיי, הוא מבסוט מהחיים, יש לו אופניים, אבל הפעם הוא קנה אוטו, שלו. אמנם טרנטי, אבל בשבילו זה הכי יפה בעולם. רבותיי, מי שחווה את זה, יודע על מה אני מדבר. הרכב הראשון שלי, כשאתה קונה אוטו, זה בשבילך האוטו הכי טוב בעולם. וואו, איזה אוטו. מי שחווה מסתכל לך, אומר, תגיד, זה מטומטם זה. זה אני לא שם אותו בגינה לילדים, שחק. מה זה הגרוטה הזאת? אבל הוא מבסוט. מבסוט מהחיים שלו. הוא מניע, יא, בום, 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 סטבח שמו, בום, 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 יש לי מנוע. איזה מנוע, מסכן, עובד על שתי פלאגים, חצי מנוע, נותן גז, כל המנוע זז ימינה. קרים את המנועים האלה, למה? מסכן, רק הפלאגים הימניים עובדים, צד שני, ירחם השם, ישמור ויציל. כל האוטו זז, הוא מבסוט מהחיים שלו, בואי נראית איזה כוח יש לו, איזה כוח, הוא לוקח את כל הפח ימינה. הוא נוסע והוא מבסוט מהחיים שלו, רבותיי, הוא הולך לקניות, שם בבגד, סוגר, השתפח שמו, אוטו, טוב! סוגר את הדלת, פיום, נופל החלון, השתבח שמו לעד. לא צריך אפילו לפתוח חלון חשמלי, לבד, נופל למטה. הכל טוב, הוא מבסוט מהחיים. רבותיי, הוא מאושר על האדמות. אין לו בעיות. יום אחד, שימו לב מה קרה לו. תאונה? לא. נכנס בבור, אחמנה ליצלן, חס ושלום. מה? עף מהצוק? לא. פתאום האוטו לא שווה. למה? הלך מנוע? חס ושלום. במה לא עומד על שתי פלאגים? אין לו מה ללכת יותר מדי מהר. זה נשאר חצי מנוע. זה חצי מנה. זה לא חצי מנוע, חצי מנה. הכל בסדר. הגיר עובד? עובד. רוורס יש? יש. הכל טוב. וישרים יש? עובדים. יש זמבורה? פופ. עובד, אח שלי. הכל טוב. איפה הבעיה? אתם יודעים איפה הבעיה? אין שום בעיה. הוא פשוט פתאום נכנס לשכונה, וליד החנייה שלו, איפה שהוא חונה, פתאום השכן נכנס עם רכב חדש, עם ריח כזה חדש של הניילונים. פתאום הוא אומר, אחי, מברוק, מה, מזל טוב, מגיע, כן, תודה רבה. מה זה? זה טויוטה. או-הו. ומה זה? זה גורטוטה. גורטה. אוטו ישן, ירחם השם. טוב? בוא שב, בוא. אתה יכול לשבת, אתה יכול להיכנס. הוא נכנס בפנים, ופתאום הוא מרגיש כיסא אמיתי. אצלו בפנים זה ירחם השם. אתה יושב, אתה נופל לתוך בור. אבל הוא התרגל לזה, לא היה לו בעיה. הוא אף פעם לא הרגיש שחצר לו משהו. לוח שעונים, שתבח שמו, הכל מהיר באור יקרות. איזה לוח, מד טורים, זה, מד דלק, מד פה, מד לחץ אוויר בגלגל, אפילו מד שאומר כמה הלב שלך דופק, גם זה מראה, הכל. איזה, וואו, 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 ראית, איזה מולטימדיה, מסך, מה זה, כמו של הבית חולים, כזה גודל. הכל פילה פלאות. אומר לו, אתה רוצה סיבוב? לא, מה, אני יכול? כן, תניע. הוא רגיל, באוטו 30 מניעים, אז כל השכונה, מי שאתה רוצה להעיר אותו לסליחות, אתה מניע את האוטו והם יורדים. השתבח שמו, לעד, הוא הניע. זה, גם חשב באוטו החדש אותו דבר. הוא אומר לו, מה אתה עושה? אתה עושה, שורף לי את הסטארטר. אמר לו, מה, לא שומעים כלום. אמר לו, אוי ואבוי, מי שמעו. מנוע חדש, אל תיגע. עובד? בוא נראה, לא שומעים שום דבר. אמר לו, ססה.
שם אר, שם על דרבס, בוינה, מצלמה, יוצא החוצה, מתחיל לנסוע, לא שומעים כלום, ועשה אתכם על כנפי שרי. איזה נסיעה, בוינה, אמרו לי שיש לי באוטו הגה כוח, בטח הגה כוח, עם כל הכוח צריך לסובב אותו. תראה פה, יא, תראה איזה וינקר. בוינה, אצלי לא שומעים כלום. פתאום הוא מתחיל לגלות את כל החסרונות שיש באוטו שלו. בוא הנה, הוא בא לסגור את הדלת, ואומר לו, לאט, כמו שאתה סוגר את הדלת של מקרר, אחי. אצלי אם אני סגור ככה, אני פול מהחוץ, אני פול לי הדלת. שזה צריך לסגור, השכנה נפלה מהכיסא, מסכן, מהסגרה של הדלת. פרעון נפל מכיסו, ששמע את השעגה. גם פה, סוגרי, אתה סוגר לא טוב, פתח עוד פעם, קח אותה עד עשור. עכשיו זה נסגר. איך נסגר? השם יעזור אם זה ייפתח. וזה אחרי סגירה כזאת. הוא יוצא מהאוטו, עכשיו אפילו מוזיקה, בכלל לא מתעלף. הוא יש לו את הרדיו של פעם, אתם זוכרים את הרדיו של פעם שלוחצים? מעביר תחנות? אתם זוכרים את זה? את הרדיו של פעם, מי שיהיה לו רדיו כזה, הוא היה נחשב למישהו גדול. אם היה לך כזה, זה בכלל משהו ענק. רדיו באוטו, היו שואלים שמוכרים את האוטו, יש רדיו? לא, אין רדיו. פעם היו שואלים, יש מזגן? כן, יש מזגן חלון, פעם היו את החלונות האלה, אתם זוכרים, השפיץ, המשולש, אתה מסובב אליך, עושה לך רוח, איזה רוח, אז בואי נעשה, חבל על הזמן האוטו הזה. היו שמים מעברר, זה היה מפזר חום, מצוין, משהו על הכיפק בקיץ. אם לא התבשלת בצד השני, זה ידאג גם לצד השני, אל תדאג. אתם מבינים על מה אני מדבר? הוא יושב באוטו החדש, והוא מתחיל עכשיו להבין מה חסר לו. שהוא ניגש עוד פעם לאוטו שלו, הוא לא יכול לנסוע לו. בואי נעשה, מה זה האוטו הזה? אני לא יודע איך נסעתי עליו בדיון. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? אתם יודעים? כלום! יכולת ליהנות מהאוטו שלך אותו דבר, אם לא היית שם את העיניים שלך במקום אחר. אותו אדם יכול ליהנות מאשתו, מהילדים שלו, מהבית שלו, הכל היה בסדר. כל עוד הוא לא פגש משהו אחר. פתחת את העיניים, הסתכלת במקום אחר, אח שלי, נפלת. ותדעו לכם שזה לא נגמר פה. אל תחשבו שמי שיש לו עכשיו טויוטה, אז הוא רגוע. זה אם הטויוטה קלט את ההוא שקנה מרצדס, מח. אתם יודעים מה זה מח? ואם מח הוא מערכך. אתם יודעים מה זה? ירחם השם. הוא נכנס לאוטו ההוא ואומר, למה אין לי כסף? למה? תראה איזה אוטו. אבל מה חסר באוטו שלך? אתה משווה סוסיתא למרצדס, טויוטה. אתה חושב שזה נגמר פה? גם זה לא נגמר במרצדס. רבותיי, זה מטורף. תדעו לכם, אם האדם ינסה לרוץ אחרי העיניים שלו, הוא פשוט יהיה האדם הכי אומלל בעולם. כל עוד לא ראית אח שלי, זה לא קיים. הבנת? מה שלא ראית בשבילך, מבחינתך, זה לא קיים. אבל אתם יודעים כמה כיף זה לחיות בעולם שלא קיים? לא טעמת אף פעם גלידה. מבחינתך יש גלידה? אין גלידה. לא טעמת אף פעם פרי שקוראים לו, אני יודע היום, קרמבולה. לא יודע, לי זה נראה כמו שם של קרמבו. אני לא יודע מה זה קרמבולה. אני שמעתי את השם הזה, ראיתי את זה אולי כמה פעמים, אבל אני לא יודע, זה נראה לי כמילו הרכיבו פלסטיק ביחד, אני לא יודע מה הרכיבים שם בפנים, אני לא יודע, לא מתחבר. כל מיני פירות, לא יודע. רבותיי, אם אני לא יודע מה זה, ולא ראיתי את זה, ולא טעמתי את זה, אני לא יכול להימשך אחרי זה. אז יש לי שקט בראש מאוד שטות אחת בעולם. אתם יודעים כמה כיף, רבותיי, לבן אדם שלא יודע כלום? מרן הרב עובדיה, הרב שטיינמן, עליהם השלום, הרב שח, מבחינתם אין כלום. חוץ מאמר אביי, אמר רבה, אין כלום. לרב שטיינמן, עליו ושלום, אני חוזר על זה בפעם, מי יודע כמה, כי כל פעם שאני אומר את זה, זה מחזק אותי. בחיים לא היה לו כיסא כמו שאתם יושבים עליו. היה לו כיסא שהוא בנה אותו מארגזים. ולא היה לזה גם משענת. הוא אמר, אם ישנת זה יפריע לו ללמוד, כי הוא יותר מדי נוח. הוא בנה מארגזים. זה היה כיסא של הרב שטיינמן. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? הוא לא הסכים שיסיידו לו את הבית, הוא לא הסכים שישימו לו שלט. הבנות שלו אמרו לו, אבא, שלט יפה, זה שלט 700 שנה, בין 90 שנה השלט. דחילק, שלט יפה רק שטיינמן. אמרה לה, לא, אבא, לא, לא, למה? אני אגיד לך למה. אם יש שלט יפה, תראי, כשתשים את השלט היפה, פתאום יראו איזה הבדל בין השלט לדלת. שלט יפה, דלת מכוערת. עכשיו, גם השלט מכוערת, גם הדלת, זה אחד מתאים לשני. שתראו שלט, תשימו לי שלט, תרצו להחליף לי דלת. תחליפו את זה, תרצו לסייד לי את הבית, סיידו את הבית, תחליפו מטבח. אתם רוצים לקחת אותי לשטויות של העולם הזה בשום פנים ואופן לא. גם שלט לא. הוא לא החליף שלט בבית. אתם הבנתם על מה אני מדבר? הוא חי בעושר.
אם הוא יש מישהו עשיר בעולם, רבותיי, זה אחד שפשוט לא חושף את עצמו החוצה. אתם מבינים על מה אני מדבר? אתם יודעים מה כתוב בפסוק? כתוב ככה, ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. מעניין. חבר'ה, אם זה היה ככה, כל החילונים היו עם חרדים. אפילו יאיר לפיד. אם כל מי שדורש השם לא חסר לו כל טוב, יאיר לפיד היה בא, ישר לא חסר לו כל טוב. מקבל מרצדס, מקבל חללית, מקבל טויוטה, מקבל יחטה, מקבל שחטה, מקבל חרטה, מקבל הכל. מה לא טוב לו? תגיד לי אתה. אבל בינתיים כשאני מסתובב רואה את החרדים, לא ראיתי שלא חסר להם כל טוב. נורא אברכים עם אופניים חשמליות, זה המיליונרים שבהם. זה אברך מיליונר, יש אופניים חשמליות, מה אתה אומר? מאיפה הוא בקש? זה המיליונרים שבהם. אתם יודעים מה כתוב בפסוק? פשוט אנחנו לא יודעים לקרוא נכון. לא כתוב דורשי השם יש להם כל טוב, לא יחסרו כל טוב, זה לא חסר להם. הוא מסתכל על הכל טוב הזה כאיכס. מה זה השטויות האלה? מה אני צריך את זה? לאן זה יוביל אותי? זה יעשה אותי יותר שמח? אתם יודעים מה התשובה? מרבה נכסים, מרבה דאגה. שמח לא עושה אותך. זה רק ישגע אותך. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. אדם מת. כל החיים אבל, ועבד, ועמל, ורדף, אפילו לחצי הוא לא הגיע. לחצי. גאון מווילנה אומר שזה דומה לאדם ששותה מים מלוכים. העולם הזה, אתה לוקח כמה תאוות שאתה לוקח, אתה נהיה יותר צמא ויותר צמא. זה לא עושה אותך יותר טוב. יש לו מנה רוצה 200. מסביעו רעב מרעיבו שבע. וכן על זה הדרך. מה שלא תעשה, זה התוצאה. יש לו מנה רוצה 200. יש לו 200 רוצה 400, 400, 800, 800, 1,600. את המגינה הזאת אי אפשר להפסיק. זה לא יעזור. אתם ראיתם פעם איזה אחד שיושב ואומר, וואלה, היה לי מנה, קיבלתי 200, זהו, אני מבסוד. לא היה ולא נברא, לא היה ולא יהיה. זה לא. לא קיים בעולם. לא קיים בעולם. ברגע שאדם מתרגל להסתפק במועט, רבותיי, האדם הזה עשיר. לא חסר לו כלום. הוא המאושר, הוא השמח. אתם יודעים, פעם היה מלך אחד, סיפור ידוע. היה מלך אחד שהוא היה מלך והיה לו הכל, אבל לא היה לו כלום. איך הגדיר לי פעם בחור אחד שבא אליי לשיעורים בהתחלה, היה ראש של חמולה, ביהוד. ברוך השם, היום בעל תשובה. הוא היה ראש החבורה. כולם הולכים אחריו כמו מנהיג. וילד עשיר, ילד שמן, את ההורים שלו יש להם כסף כמו חול. אז הוא היה בשיעורים שלי בהתחלה, כשהוא הגיע ליהוד, זה מדבר איתכם לפני 18 שנה. אז הוא בפעם הראשונה הגיע לשיעור, וראיתי אותו, פעם ראשונה בחיים שלו שהוא שמע דברי תורה. ראיתי אותו פותח את הפה, בולע אותי. שיעור הבא הוא הגיע, עוד פעם, ומאוד שמחתי. הוא פגש אותי בחוץ, הוא אומר לי, הרב, אני יכול שנייה? אמרתי לו, כן, בשמחה. הוא אומר, תגיד לי, אני רוצה להגיד לך משהו, אני שבוע שעבר באתי פה פעם ראשונה ופשוט התחשמלתי. אבל לא חזרתי בגלל זה. אתה יודע למה חזרתי? אמרתי לו למה? אומר לי, כי בחיים שלי לא פגשתי מישהו שלא מכיר אותי, ועל הפעם הראשונה חיבק אותי. ואני לא יודע, פתאום אתה חיבקת אותי וזה גרם לי לבוא פעם שנייה. אמרתי לו, בוא נכנס למשרד, בוא נשם. הוא ישב וסיפר לי, אני רואה אותך, בחור, אומר לי הרב, אני בחור עשיר. ראית עם איזה אוטו באתי? רכב חדש. שאדם עובד מייחל לעצמו, ואני ילד, בן 19, תסתכל מה יש לי. אומר לי, וכל זה איננו שובל לי, הרב, אני מרגיש פול גז בניוטרל. יש אנשים שלהם הכל, ואין להם כלום. לא חסר, הריקנות מפצצת אותם. הוא לא מלא. וגם הנפש לא תמלא. אומר הרמח"ל על הקדוש, רבנו משה חיים לוצאתו בספרו מסילת ישרים. הספר של הספרים של המוסר האמיתי להחדיר לאדם יראת שמיים ועבודת השם פלא. הוא כותב מה זה וגם הנפש לא תמלא, הוביל את המדרש. אומר, אדם כל הזמן יש לו חשק לעוד כסף ולעוד
תאוות ולעוד רצונות ועוד חשקים ועוד אוטו ועוד בית ועוד צפה ועוד לשפץ את הבית ועוד ועוד, כל הזמן מרדף. הוא אומר, אתה חושב שזה בא לך באמת? זה בא לך באמת מזה שאתה רוצה כסף? לא. מאיפה בא החיסרון הזה? אתם יודעים שהרופאים אומרים שהרבה פעמים אנשים אוכלים והם בטוחים שהם רעבים, והוא בכלל לא רעב, הוא רק צמא. תשתה מים ותראה שהרבה פעמים אתה צמא, ואתה בכלל לא רעב. אז הוא ממלא את הבטן שלו. והוא מתחיל להשמין ומתחילים בעיות. אומר הרמח"ל, דע לך, וגם הנפש לא תמלא. משל לעירוני, עירוני, כפרי, שנשא בת מלך. יודעים מה זה כפרי נושא בת מלך? מה הוא יביא לה? מה הוא יביא לה? יגיד לה, וואלה, אשתי היום הביאתי לך ברק שועית. זה לא הביאו לה גם בהלוויה. זה בת של מלך. מביאים לה, היא עושה ככה, ככה. מה היא מבקשת? על השולחן מגיע. מה שאתה מדמיין ולא מדמיין. אין אצלה, אין דבר כזה, אין. זה בת מלך. אומר, תגיד לי, מה אתה יכול להציע לה? אומר הרמח"ל הקדוש, רבותיי, והמשל מובן מאליו. הנשמה היא בת עליונים, והיא רעבה. ומה היא מחפשת ומבקשת? יש צמאון, האדם מרגיש ריקנות. מה, מאיפה בא הריקנות? הוא חושב שזה מהגוף. זה לא בא מהגוף, זה בא מהנשמה. הנשמה רוצה מילוי רוחני. מה הוא עושה? לוקח את הנשמה לסרט. אומרת לו הנשמה, בוא נה, אתה חי בסרט. זה לא מדבר אליי. טוב, בוא ניקח אותך לאלפים. יאללה, בואי ניסע לדובאי. איפה הדובים? הלו, זה לא עושה את זה. בשביל זה הוא ממשיך להיות ריק. הוא הולך לפה והולך לשם ועושה את זה ועושה את זה וקונה את זה, והוא ממשיך להישאר ריק, כי הוא חושב שחסר לו כסף. הוא מביא עוד כסף והוא מרגיש שעדיין זה לא עושה. אז הוא, יש לו מלא, רוצה 200, אבל זה לא הספיק 200, כנראה צריך 400, כנראה צריך 800. אבל טיפש, זה לא בא מפה. התאווה והרצון והחשק באים במקור אחר לגמרי. הנשמה צועקת את הצילו, תן לי אוכל, תן לי אוכל, תן לי אוכל. תינוק בוכה, תינוק בוכה, כל אמא יודעת לקרוא את הבן שלו, הוא בוכה, יודעת, הוא רעב. יראה אותו רעב? קח משחק. קח את זה, צחק עם זה. זה יגיע אותו. הוא ימשיך לבכות ולצרוח, עד שהוא לא יקבל מה שמגיע לו, הוא ישתגע. לא יעזור לאף אחד שום דבר. הנפש צועקת הצילו. אם יש משהו שצריך למלא את הסקרנות שלו, זה את הנשמה. הנשמה משוועת לעוד תורה, לעוד ידע, למלא, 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 וכמה שתשים היא רוצה עוד, כי אין איזה סוף, כי במדרגות הרוחניות אין סוף. אבל אנחנו לוקחים את זה לכיוון הגוף וחושבים, שמע, אם אני אעשה את זה ואת זה, אני אהיה מאושר. לא! טעית בחשבון. זה לא בא מהמקום הזה בכלל. היה מלך אחד, רבותיי, שהוא היה מלך, והיה לו הכל, אבל לא היה לו כלום. פול גז בניוטרל. יום אחד הוא פגש איזה חוזה בכוכבים, אמר לו, תגיד לי, למה אני כל הזמן עצוב? אני לא שמח. מה יכול לעשות אותי שמח? תגיד לי. אמר לו, אני אגיד לך, אם אתה תמצא בן אדם שמח ותלבש את החולצה שלו, אתה תהיה שמח. וואלה, בוא נחפש. בא לאנשים ואומר לך, אתה שמח? אתה תהיה מלך את האמת. בוא נראה, אף אחד לא שמח. כולם יש להם צרות. אפילו אחד הוא לא מצא. הוא שלא, מה אני אעשה? אני צריך לשמח את החולצה שלו. קיצור, הוא מסתובב ונוסע מפה לשם, משם לפה, הוא כבר התייאש. יום אחד הוא נסע ביער, היה ביער על הסוס שלו, והוא שומע ניגון מחליל, רועים, פילי פלאות, הנשמה שלו זזה. איזה ניגון, להתעלף. טוב, הוא הולך אחרי המנגינה, והוא קולט, יושב שם רועה, מסביבו עיזים, מים מפקים, איזה נוף, איזה ירוק, והוא מחלה לו בחליל, איזה מנגינה, יש לו לידו איזה לחם ובצל, קצת מים, זהו. והוא מבסוט מהחיים. אומר לו המלך, תגיד לי, אתה מאושר? אני מאושר, אני הכי מאושר עלי אדמות. אין מאושר כמוני. אתה לא עצוב? עצוב, למה להיות עצוב כשאפשר להיות שמח? טוב לי, כיף לי, מאושר. אין לך שום רסיס, משהו, עננה. אומר לו, איזה עננים, עכשיו קיץ. אין לי עננים, אין לי כלום, הכל בסדר. אמר לו, אתה עושה לי טובה. אז תביא לי את החולצה שלך. אמר לו, נשמה, אין לי חולצה.
המלך הבין את המסר, תראה את זה, אפילו חולצה אין לו, אבל הוא שמח. רבותיי, העושר לא תלוי, לא בחולצות. מה קרה לכם? אני אביא חולצה של ארמני אח שלי, אני נהיה מאושר. אני אביא חולצה של תומי המפגר, אני אהיה... חבל לך על הזמן. אני אביא חולצה של בוס, אני אהיה הבוס של השכונה. אתה תיכנס לבוס. אח שלי, לא מכנסיים כאלה ולא חולצה כזאת, לא נעליים כאלה ולא גרביים כאלה, לא תסרוקת כזאת ולא עגילים כאלה, לא רכב שרד. אני אומר לך, מי שקונה אותו יקר, מסתכל לצדדים לראות אם יש מניין, אם יש פרסומי ניסה, לפחות 10 ראו. איפה שהוא מגיע, הוא מסתכל לראות אם יראו שהמראות נסגרות או לא ראו שהמראות נסגרות. ואם לא ראו, יפתח עוד פעם ושיראו, ילחץ. איזה יופי, ראית איך הם התלהבו, חורך הזאת. אמר שלי, אתה במועדון חצב, חוסר צעצועים בילדות. משהו אצלך יסתובב בגולגולת. תגיד לי, אתה בן 50, 60, אתה יכול לראות, רבותיי, אני סיפרתי לכם פעם, זה היה מזמן, זה היה אחד הדיסקים, אני אספר לכם עוד פעם. רבותיי, עיניי ראו ולא זר, הייתי אולי בגיל, כמה הייתי? 26, 25, 26. הייתי גר בבני ברק, ברחוב סמטת רעבד, ליד הבית של הרב שחר הייתי גר. הייתי הולך במוצאי שבת, להורים שלי, אחרי בית כנסת, יושב איתם קצת וחוזר הביתה, עושה הבדלה, ככה הייתי מכבד את הוריי, גם בליל שבת הייתי הולך אליהם. יש מצווה, ללכת לנשק את הידיים של ההורים. נוצאי שבת. אני חוזר מהבית של הוריי, ואני עובר בדרך, ואני רואה שני מכוניות. מיצובישי. לנסר. בזמנו מי שהיה לו לנסר, זה היה חדשה. וואו, הוא קנן לנסר. היום תביא את זה, ייתנו לך בעיתה. כאילו. שתי מכוניות, אחת מאחורי השנייה. שני אנשים מבוגרים, רבותיי, חצי רגל כבר הלכו. ואני רואה אחד, ובואי נה, יש לנו אותו אוטו. כן, אותו אוטו, תראה איזה יופי, אותו שנה, אותו שנה. יש לך את זה, כן, יש לי את זה, יש לך את זה. כמו ילדים קטנים. מי שזוכר, עד היום גם יש כאן מכוניות שיש להם מאחורה, על השמשה, אור ברקס, עוד אחד כזה, נכון? כזה שחור, ושנותנים ברקס, רואים את זה בזה. פתאום הזקן, עם האוטו מאחורה, אומר לו, יא, אין לי כזה, אין לי כזה. סגלתי עליו כמו ילד מפגר בגן שלא הביאו לו סוכריה. אין לי כזה. איך יש לך כזה ואין לי כזה? יא, אין לי כזה. אני לא אשכח את המילים האלה, אין לי כזה, ואני בא לי להתפוצץ מזה, ואומר, אתה חתיכת סתום. מי רואה את זה? מי שרואה את זה זה רק זה שחונה מאחוריך. ברמזור, אתה בחיים לא תראה, ראיתם אחד עושה ככה? איזה אור ברק, תגיד לו מה, אתה סתום? מה אתה? מה? כאילו מה? אתם יודעים מה הכי הצחיק אותי? רציתי לראות איך הסצנה הזאת נגמרת. הוא פתאום אומר לו, תשמע, לא יכול להיות, לא יכול להיות שאין לך כזה, זה אותו אוטו, אני אומר לך, אין לי כזה. הוא הולך איתו עם האוטו שלו מאחורה, יש לך כזה, יא, יש לי כזה, יש לי. הוא יבוא לעולם הבא ויגיד להם, יש לי כזה. בנו של עולם, היה לי האור ברקס על השמשה, שימשה האחורית. חזק וברוך, גן עדן ידידי. ישפוז דחוף. משוגעים, רבותיי, אדם נהיה משוגע, ואנחנו צוחקים, יכולים להיות בדיוק אותו דבר. סווה דבעתה, חזר קוראים להם, מי שלא עוסק בתורה נהיה סווה דבעתה, משובש. סקני תלמידי חכמים כל זמן שמזדקנים דעתם מתווספת עליהם שנאמר עוד ינובון בשבה דשנים ורעננים יהיו. זקני עמי הארצות כל זמן שמזדקנים דעתם מתפשת עליהם. איפה המוח שלו? אין לי כזה. יש לי כזה. טבח שמו לעד. כל כך שמחתי בשבילו שהלילה הוא ישן טוב. מסכן, נראה לי יכול לקבל שבץ בלילה שאין לו כזה. אתם יודעים על מה אני מדבר? זה טרף! זה מצחיק אתכם, אנשים בגיל 70, 80. בואי נה, תגיד לי, אתה לא חושב על העולם הבא שלך, יש לו מנורה או אין לו מנורה? תגיד לי, מה עובר לך בגולגולת? האוטו שלך חדש, האוטו שלך נוסע, לאן נוסע כבר זקן כזה? להביא שלוש עגבניות ושתי מלפונים. לאן אתה נוסע? מה אתה נוסע עכשיו לעשות טיולים בחרמון? הרי אתה לא יכול לרדת מהאוטו, אתה צריך עזרה שארבע ירימו אותך, על כפיים יישאון לך פנטיגוף ואבן רגליך. מה אתה מחפש? יש לי כזה! אין לי כזה! לא יש לי! השתבח שמו! יש לי כזה! רפואה שלמה, רפואה דה שפואת דגוף, בעזרת השם בתוך שער כל חולי עמו ישראל. נפתוח את הראש, אחים יקרים. כשאנחנו מתחילים לאבד את הכיוון, לאבד את הזהות, לאבד את הדרך,
בגלל הסקרנות שלנו. לומדים מה העם הזה עושה, ואיך יעבדו הגויים האלה את אלוהיהם, ועשה כן גם אני, איך? הוא מעניין אותי. את מי זה מעניין? אנשים לומדים על עמים אחרים. מה, אין לך מה ללמוד על העם שלך? על הנוצרות ועל האסלאם, מעניין את הסבתא שלי, בזמן הזה אני אלמד תורה. אני צריך לדעת את זה. יש כל כך הרבה הלכות שאני צריך לדעת, אני אגיע, צריך להגיע את המוח שלי בשטויות הללו. למה? מה זה ייתן לי? מה אילה, מישהו שעובד בזה ויש לו עניין בזה, אוקיי, זה העבודה שלו, זה הכרח לא ישובח ולא יגונה. אני חושב את לבזבז את הזמן שלי על השטויות הללו. זה הגמרא אומרת ששמואל האמורה אמר את החוכמות האלה למדתי בבית המים. היה לומד את זה בשירותים. שם במילא אי אפשר ללמוד גמרא, אפשר ללמוד תורה, הוא למד שם. אז הוא ידע את הדברים הללו. אבל מה לנו ולשטויות האלה? אחים יקרים, כללו של דבר, בזה אני רוצה לסיים. בעינה ובעסה לקנה. בזה התחלנו, בזה נסיים. דעו לכם, כשאנחנו נהיה אנשים חכמים, אנשים נבונים, אנשים משכילים, לא משכילים, אלה עם תקופת ההשכלה, אלה עם המשקפיים של הרופא בובות על קצה החותם וה... והשערות שלהם יש להם חצי ים, חצי יבשה, מעונן חלקית עד בהיר. על זה אני מדבר. אני מדבר על אדם שהוא משכיל אמיתי, שרי משכיל אל דל, יש לו השכלה, יש לו דעת. אח שלי, אל תהיה סקרן. סקרנות הורגת. אל תחפשי גברת להסתכל לחוצה. אל תחפשי לדעת כל מיני ידיעות בטלפון. מה קרה? מה קרה? תגידי, מה קרה עם זאתי? עזבי את זאתי ועזבי את מותי. לא מעניין. אני לא רוצה לדעת כלום, וזה לא מעניין אותי. חוץ מדלת אמותיי לא מעניין כלום. העיקר שלומכם טוב, אתם צריכים עזרה, הכל בסדר? הכל בסדר, חוץ מזה אין לי מעניין. ואותו דבר בדיוק גם אלינו, אנחנו הגברים, כל אחד צריך לדעת. סקרנות זה הורג. מי שישמור על העיניים שלו, יהיה בן אדם שמח, תדעו לכם. למה? תפתח את העיניים, רק תהיה עצוב. ראית את זאת, רצה אותה. לא תקבל אותה אח שלי, זה לא שלך. ואת זאת, אז אם לא היית רואה, לא היית סובל. שמה אתה רואה? כל הקטע הזה, אנשים, אתם יודעים מה זה מזכיר לי? פעם היה סיפור שסיפרו, אתם יודעים, בדיחות מספרים על פרסים שהם קמצנים. אני פרסי ואומר לכם, רבותיי, שאנחנו לא קמצנים, אנחנו חסכנים. אז אני רק אומר לכם כך. הפעם סיפרו שאיזה פרסי אחד הלך עם אשתו והם הריחו פלאפל, והיא אומרת לו, איזה ריח, איזה ריח. היא רומזת לו שקנה לפלאפל. אז אחרי שהם המשיכו גמרו את הרחוב, אומר לה, אתה רוצה נעשה עוד סיבוב נריח עוד פעם? חבר'ה, להריח זה רק עושה רע, אתה רק מתגרה, להסתכל זה רק מגרה. בשביל מה אתה צריך את זה? עדיף לו, אדם רעב, טוב, לא יכול לאכול, בוא לפחות נלך להריח שוארמה. אח שלי, אתה קוקו. קוקו, קוקו, קוקייה. אתם יודעים מה זה קוקייה? המוח שלך הפוך. אין לך מה לחפש שם, כי את מה שאתה רואה לא תקבל. חזל אומרים, מי שנותן עיניו במה שאינו שלו, לא את מה שהסתכל, על מה שנתן עיניו לא נותנים לו, ומה שיש לו לוקחים לו. ויש משל על זה בחזל. גמלה בעקרנה, עודנה דאבו לגזיזו מיני. מה זה אומר? הגמל הלך לחפש קרניים בבריאת העולם. גמל לא מספיק יצא השיר על השם כי גמל עליי, גדול. מסתכל על השור וראש יש אותו קרניים גדולות. בונות של העולם, אתם מכירים את המפגרים האלה, כל הזמן מסתכלים אחר. למה לא יש קרניים גדולות מיני? לא. בוא, בוא, בוא. בוא אליי, בוא. בוא נשאיר לך קרניים. בא לקחת קרניים, גזר לו את האוזניים. אז ראיתם לגמל יש אוזניים קטנות? זה בדרך משל. אותו דבר, האדם הולך לבקש את משהו שאין לו, גם אני רוצה כזה, בוא בוא. תביא גם את מה שקיבלת לך. לך! כלום לא תקבל. אומרת הגמרא, תירס אותה. רצתה את האיש ההוא, והוא רצה אותה. היא אסורה על בעלה, מה שהיה לה לוקחים לו אותה, אסורה על בעלה ואסורה על הבועל. לא את זה ולא את זה. מה שהיה לה איבדה, ומה שנתנה עיניה לא תקבל. אבל חברים יקרים, חבל להסתכל החוצה. חבל, אני מדבר איתכם עכשיו מבחינה מסחרית, אני עוד לא דיברתי מבחינה רוחנית, פגמים ועניינים, פשוט. למה? בשביל מה? עוד יותר מזה מגרר יצר רע בנפשו, לא בחוץ, בבית מדליק ומסתכל. נכנס לאינטרנט וגולש באתרים, אש על הגולש. בכל מיני אתרים די באתרדן ודי בכל אתר ואתר, ילנה ולחון ולחון, חינה, תחינה, לאן תלך?
למה? למה אתה צריך את הטלפון הזה לחדור למקומות כאלה? תגיד לי. אתה כבר צריך אותו לעבודה? חסום, אח שלי, פלומבה. אין דבר כזה טלפון פרוץ. אח שלי, תדע לך, זה יוביל אותך לגיני גיהנום. אני לא מדבר על עולם הבא. בעולם הזה זה יקרה אותך לגיהנום. זה ירוס לך את חיי המשפחה. זה יכול לך כל תענוג שיש. אתה תמיד תראה שיש משהו מעל מה שיש לך, ותמיד לא תהיה מסופק. אח שלי, תדע לך, אתה לא יודע, מבחינתך זה לא קיים. אני אומר לכם, רבותיי, זה העצה הכי טובה שאתם יכולים לקבל בחיים שלכם. בורא עולם יהיה איתנו, וזכה אותנו באמת, לעובדו בלבב שלם ובנפש חפצה, לחיות באמונה צרופה, לא להיות סקרנים, לא לחפש לשמוע דברים שלא צריך ולא לראות דברים שלא צריך. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבותיי, יש לנו בזמן האחרון כאן קטע שהשיעור מתאחר ומתאחר ומתאחר, וזה לא טוב. אנחנו חייבים להתחיל לחזור אחורה, אנחנו מגזימים לגמרי. אני בא לפה ואנחנו יושבים פה עד שעה מאוחרת ואנשים לא מגיעים. בבקשה רבותיי, להיות פה מוקדם. מבקש להיות פה בשעה 9:15. 9:15, שרים קצת ומתחילים את השיעור בעזרת השם. בבקשה שכל אחד יעשה מאמץ להגיע בזמן ולדאוג לאחרים. חבר'ה, אנחנו יושנים. אנשים פחדים מהטילים. רבותיי, הטילים שיצר הרע זורק זה הטילים הכי גדולים, שהכי מסוכנים שיש. גדול למחתיות ימין ההורגו. לפחות היית בשיעור, שתף. שלח לאנשים, תראה להם את השיעור, תראה להם מה שיש, שלח להם סרטונים, לשלוח את כל הדברים, רבותיי, לזכות אחרים, לגרום לאחרים להגיע לשיעורים. רבותיי, אנחנו יושנים, אנחנו נמצאים בפעמי גאולה, צריכים לזכות יהודים, להכיר את הקדוש ברוך הוא, להכיר את התורה, להכיר את יופיה של התורה. כל אחד חייב לעמול בזה. רבותיי, זה לא משהו שאפשר להתחמק ממנו, וזה לא עולה כסף, זה רק קצת תרחה. קצת! כל אחד יתאמץ וברוך הוא יהיה בעזרנו. מי זוכר בפתיחת ההיכל? יוסף חיים אמן יעל, שמתן לו רפואה שלמה, רפואה זו שתגור כל השבוע היה לו רפואה טוב, שמי זכרת השם יקים אותו, תחולו על החיים דבר כמו שלום, וכן יהיה רצון ונאמר אמן.